מה שאתה אומר? סבבה. זאתי נחמדה. אני עוזרת משפטית לשופט, מה שזה אומר שאני עורכת דין. היא עורכת דין גם? כן. וואו. אנחנו מדברים על בחור ממוצא מזרחי, כהה, יפהפה, חסון. אתה צריך לראות את הבן אדם ולראות. מקסימה. הנה, את רואה, אני כן אוהב. מה את רואה שאת רואה את הבן אדם? אתה מכיר את זה שאתה יודע, זאתי עם זאתי אין מצב בחיים? אותו דבר זה עובד אצל הבנות. יפה, אבל יש לה עוד וי. הלוק הזה מוצא חן בעינייך פחות או יותר? לא, אין מצב. לא, אין מצב.